ותקיעה שברים פרועה. השברים זה כנגד משחק. ומאוד זה פלא, שהשברים שלהם כנגד משחק, שזה הלכאורה הדין והדין הקשה, הוא שובר את הדין. כי שבר, כתוב שטרי חובותינו. שטרי חוב העבירות זה נקרא שטרי חוב, כן? בעל שברים, קיים על אנשים יש שובר נגד השטור, קוראים את השטור. אם יש שובר כנגד השטור. הרגיל המלווה בא עם שטר, הוא בא הלווה שובר. מה בין נשים? קוראים את השטר הזה. דבר שלא פורים בו, קוראים אותו? מה נכון? קוראים. זה מפרש בגמרא, כן? אותו דבר, אני עכשיו בא עם שובר. שברים שנשרק עלינו, הם ישברו את הדין. הנה, אתה רואה ישרק עלינו, הוא המברך פה. הכל ננתק בשורשו, כלומר שגם הדין עצמו הוא, כל עניינו ודווקא הוא עצמו יתקן, כן, ואני כשמעמדים, אין צדיקים כמו יכולים לעמוד, שהוא לא תספות את הברכה מהדין עצמו, הוא לא יתפעס לעולם, הוא נהיה, הוא יפה וישבים עמו, בסופו של ירושלים, אתה זוכר, וכולנו נזכה לזה, שגם הדין, פשוט הוא מסנגר ולא מקטרף, הוא פשוט מהפך, ונהפוך, הוא ממש נהפוך, הוא כפשוטו ממש, אמן כנראה עצמו.